חברים, חזרנו לעונה שלישית, בערך בפעם השלישית? 3. אבל מה שונה הפעם? הפעם אנחנו חוזרים במתכונת שבועית. בעזרת השם. בעזרת השם, לא מבטיחים כלום, אבל כנראה שאנחנו נעלה פרק פעם בשבוע. מרגש. היום איתי אמיר ואני רון, ורז מישורי לצערנו לא יכל להגיע היום, הוא לא מרגיש טוב. היום אנחנו מארחים את אוריאל אוחיון. אוריאל הוא מנכ"ל זנגו, אנחנו נדבר הרבה על מה זנגו עושים. אני אמיר עבדתי בזנגו תקופה, וסיפור מעניין על איך הגעתי לשם, יש פודקאסט שנקרא השבוע, פודקאסט על סטארט-אפים שאני ורון מאוד מאוד אהבנו, שהיינו בצעירותנו. בצעירותנו לפני כמה שנים, פודקאסט השבוע, פודקאסט אגדי. ומי שעשה אותו זה בעצם דוד קאץ ואיתן לויט, המייסדים של חברה בשם מיקסטיילס. עכשיו, אני עובד במיקסטיילס כבר כמעט 3 שנים, ואנחנו מקליטים. שם, במשרדים של מיקסטיילס. אחד הפרקים, הם הביאו את אוריאל אוחיון, אמיר מקשיב לו. אני הקשבתי לו, וככה זה מאוד השפיע על ההחלטה שלי לעבוד בזנגו. אז מה שקרה זה שאני עבדתי בזנגו, החברה של אוריאל, ורון הלך לעבוד במיקסטיילס. החברה של יוצרי השבוע. והיום אנחנו סוגרים מעגל, מארחים את אוריאל במשרדים של מיקסטיילס. סיפור מטורף, זה הכוח של פודקאסטים. מדברים על כוח של פודקאסטים, אנחנו מועמדים בפעם השנייה, ברצף, לפרס פודקאסט הטכנולוגיה של השנה. זה הכל בזכותכם שהגענו לשם. עכשיו בואו נעשה את העבודה עד הסוף ותצביעו לנו גם שננצח, לא נהיה רק מועמדים, כי אנחנו לא אוהבים לעשות חצי עבודה. אבל זה מכבד, גם מכובד מאוד שהגענו לשם. ואנחנו מעריכים אתכם מאוד. בואו נתחיל את הפרק? יאללה. אהלן חברים וברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט Proof of Talk. פודקאסט הבלוקצ'יין ומטבעות דיגיטליים בעברית. אני רון, איתי אמיר. אהלן. וכמו שאמרנו, לצערנו רז לא יכל להגיע. אבל היום אנחנו נדבר עם אוריאל אוחיון, מנכ"ל זנגו. זנגו זה בעצם... זה ארנק שמאפשר להחזיק מטבעות קריפטו. נכון. אבל הוא מאוד מיוחד. ואנחנו נגיע ללמה הוא מיוחד. מטבעות קריפטו זה כמובן כסף. זה כמובן כסף. ואנחנו נגיד ששום דבר ממה שאנחנו אומרים הוא לא עצה פיננסית. מה שאנחנו אומרים הוא למטרות בידור ולימוד בלבד. אז אני רוצה להציג את האורח שלנו היום. האורח שלנו הוא אוריאל אוחיון. אוריאל הוא יזם ומשקיע המון שנים בעולם של האינטרנט בכללי. מתחילת האינטרנט אני יצא לי להכיר את אוריאל, אני עבדתי בחברה שלו זנגו. היום נדבר גם על זנגו ועל הניסיון שלו בעולם הקריפטו. אז אוריאל הקים חברת קרן הון סיכון בשם ESI, הוא גם עבד בהרבה חברות הון סיכון, ג'מיני ולייטספיד. מכר את החברה הקודמת שלו אפספייר. ועוד המון דברים, וכמובן בשנים האחרונות הוא מתמקד בעולם הקריפטו, והוא המנכ"ל של זנגו. ברוך הבא אוריאל. תודה על ההצגה, ושלום לכולכם. כיף שאתה איתנו. כיף להיות פה. בואו נתחיל בכמה מילים על זנגו, כדי שאנשים שלא מכירים אולי ילמדו עליה. בדרך כלל כשרוצים להתחיל בקריפטו, לעשות משהו בקריפטו, צריך איזשהו, מה שנקרא ארנק. מה זה ארנק? זה תוכנה. במקרה שלנו אפליקציית מובייל, שמורידים על הטלפון חינמית לחלוטין, וזה מאפשר לאחסן בצורה בטוחה, כל סוגים של נכסים שחיים על הבלוקצ'יין. זה יכול להיות טוקנים וקוינס למיניהם, כמו ביטקוין ואיתריום או סטייבל קוינס, זה גם יכול להיות NFTs מכל סוג ומכל דבר. מה שמייחד את זנגו, זה הארנק היחיד בעולם שהוא עובד בלי מפתח פרטי. מפתח פרטי זה המילה מפתח הזאת, או הסיסמה יותר נכון, שצריך לשמור בצורה מאוד מאוד בטוחה, אבל שגורמת הרבה נזק כשמפסידים אותה. זנגו עובדת בלי זה, עם סוג של קריפטוגרפיה חדשה, אולי נדבר על זה, מה שנקרא Multi-Party Computation, MPC. ומה שהופך את זנגו לארנק לא רק הרבה יותר נוח וקל להשתמש, גם הרבה יותר בטוח. מעולה. אנחנו כן נגיע ל-MPC ונדבר עוד על זנגו. בפרק האחרון אנחנו דיברנו על FTX ועל SBF, הסברנו על כל מה שקורה שם. קצת התכונים כי לא היה לנו פרק המון זמן, אז בפרק האחרון דיברנו על FTX, ו-FTX זה מקרה קלאסי של הרבה מאוד כוח במקום מרכזי. אשמח לשמוע מה אתה חושב על המקרה הזה. אז קודם כל אני חושב שצריך להגיד את הדברים בצורה הכי בוטה והכי פשוטה שאפשר. FTX והסיפור מסביבו או סביבה הוא אחד מהסיפורים הגדולים של השנה, עם אולי המלחמה באוקראינה ורוסיה, ואולי אחד מהסיפורים הכי גדולים המזעזעים בהיסטוריה של הקפיטליזם המודרני.
אוקיי? וזה לא למופת, אוקיי? בכיוון הלא נכון. אולי ברמה של אנרון, מי שזוכר את אנרון, או ברנרד מיידוף, אוקיי? זה ברמה הזאת. מה זה FTX? FTX זה משהו מאוד מאוד פשוט, זה בורסת קריפטו. בורסת קריפטו מה זה? זה סוג של גוף בנקאי, איפה המשתמשים מעבירים את הכסף שלהם, כסף אמיתי או כסף קריפטו, ושם אפשר לסחור במטבעות, כל מטבע מיניהם, עם כל מיני סוגים של שירות פיננסיים. עכשיו, מה הבעיה עם FTX? אין שום דבר בדרך כלל עם בורסאות, יש מלא כאלה, יש קוינבייס, יש בייננס, יש קרקן. הבעיה של FTX, שמי שניהל את החברה הזאת, מי שהקים אותה, מי שניהל אותה, והאנשים מסביבו, הרימו איזשהו סוג של פונזי סקים. אז זה היה באמת סקאם לחלוטין. הדבר שהוא היה מפתיע, זה שאף אחד לא גילה את הדבר הזה עד שבאמת זה נפל, וזה נפל מאוד מהר ומאוד חזק. למה אף אחד לא הבין שום דבר ולא ראה את זה מגיע? כי זה היה כל כך מוצלח, או נראה לפחות כל כך מוצלח מבחוץ. היו כל כך אנשים חשובים בעולם מעורבים בפרויקט הזה. מדובר על ספורטאים הכי מוכרים בעולם, מדובר על שחקנים טלוויזיה, שחקני קולנוע, מדובר על פוליטיקאים בארצות הברית. כל כך הרבה אנשים שהיו מסביב לפרויקט הזה, שאתה אומר, אוקיי, looks legit, זה נראה בסדר, זה נראה קשר לחלוטין. ומתברר שכל הדבר הזה היה סוג של פירמידה שנפלה לחלוטין מאוד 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 מהר. אז זה הסיפור של FTX. לגמרי, מדובר בעצם בבעיה שנובעת מהמון כוח מרכזי. לאנשים ב-FTX היה גישה לכספים של מיליוני משקיעים, מיליארדי דולרים. וזה חלק מהנושא של הפרק שלנו היום, ואנחנו נדבר על MPC, וגם על זנגו שפותרת את זה באיזושהי צורה. רק נעדכן שמאז הפרק האחרון לא אמרנו, אבל סם בנקמן פריד נתפס. כן, בואו נעצר. בפרק האחרון דנו בזה מה יקרה איתו, ואמרנו שכנראה שהוא יתפס ויבלה זמן בכלא, ונראה שהוא הולך לבלות המון זמן בכלא. בינתיים הוא בפלו אלטו, כן. הבית המפוח של ההורים שלו, אחרי שהוא נסע לשם בביזנס קלאס מניו יורק, ויצא מהכלא בינתיים, הכלא מבאמאס לפחות. עם בונד של 250 מיליון דולר, מאיפה זה הגיע? אבל כשאתה רואה בפועל, הוא לא שילם 250 מיליון דולר, כנראה לפי מה שאני קראתי והבנתי, שמו על השולחן חלק קטן מאוד מהכסף הזה, מדובר על כמה, אולי מאות אלפי דולרים, וחתמו מסמך והתחייבו, ולא יודע בדיוק איך זה עובד, והתחייבו שאם בנקמן פריד יוצאת מהבית של ההורים שלו, עכשיו הוא איזה סוג של שעון שמודד בדיוק איפה הוא נמצא, אז הוא יהיה חייב לשלם את זה. אוקיי? אז עכשיו הוא מתחת ל-Total Surveillance, מה שנקרא, אבל יש סיכוי מאוד מאוד גבוה התהליך הזה יוביל אותו ישירות לכלא לכל החיים. כן. כנראה שהוא פחות סובל כרגע, הוא בטח משחק ליג אוף לג'נדס, כמו תמיד, זה מה שאוהב לעשות, אבל בינתיים מלכלכים עליו, מה זה מלכלכים? פותחים עליו, אליסון והשותפים האחרים, בשביל לקבל זמן מופחת. אז זה הסיפור שלו. זה FTX, זה בורסה ממורכזת. בזנגו, בוא ניכנס רגע למה שאמרנו, מולטי-פארטי קומפיוטיישן. מה זה הקריפטוגרפיה הזאת? איך היא גורמת לזנגו להיות ארנק מיוחד? אז רק כדי לחזור שנייה והגשר עם FTX, כאילו, מה קרה בדיוק ב-FTX? מה שקרה זה לא כי כל כך, זה גוף מרכזי ומרוכז, איפה יש כל כך הרבה כוח. מה שבאמת עשו, זה שפיתחו קשרים שאפשרו להם, בלי לידע אפילו של העובדים הבכירים של החברה, להוציא את הכסף ישירות מהקופה, לקופה הפרטית שלהם. זאת הבעיה. עכשיו, למה זה היה אפשרי? משתי סיבות. אחד, יש אנשים מאוד מאוד רעים מאחורי החברה הזאת, ושתיים, היה להם את היכולת לפתח את הגשר הזה, הגשר הסודי הזה, ישירות בברזים של המערכת שלהם, בלי שאף אחד לא שם לב. וזה מאפיין את הבעיה המרכזית של העולם הקריפטו, כמעט כולו, זה שמהרגע שאתה מעביר את הכסף למישהו, לאיזשהו צ'אט שלישי, ואתה אומר לו, אני בוטר בך, אני סומך עליך, קח את הכסף שלי, אני בטוח שהוא יהיה שם כשאני רוצה להוציא אותו, יש את האפשרות הזאת שהוא לא יהיה בדרך חזרה. דרך אגב, זה לא הפרק הראשון שראינו השנה, סלציוס, אותו סיפור, בלוקפיי, אותו סיפור, וויג'ר, אותו סיפור, 3AC, אותו סיפור, וכולי, וזה מחנה משתובב בין כולם. עכשיו, מה הבעיה? זה שקריפטו אף פעם לא היה אמור להיות ככה. כשאתה רואה איך נולד ביטקוין ולמה נולד ביטקוין, זה היה אמור להיות
תמיד בשליטה של המשתמשים, כדי להיות תשובה למערכת הפיננסית שהיא לא עובדת. אבל זה לא קרה. למה זה לא קרה? כי בהתחלה הטכנולוגיה היא לא הייתה מספיק טובה כדי לבנות ארנקים טובים, כי היה הרבה יותר קל לבנות את הדבר הזה במודל בנקאי מאשר במודל, בוא נקרא לזה קריפטו. ופאסט פורוורד 10 שנה, אתה נמצא בתעשייה איפה 90% מהקריפטו יושבת בבנקים קריפטו, או סוג של FTX. מה קורה עכשיו? קוראים שני דברים שהשתנו לחלוטין. הראשון שקודם כל הטכנולוגיה השתפרה מאוד כדי לאפשר חוויה הרבה יותר נוחה ובטוחה בארנקים שלא היו אי פעם, אוקיי? ו-MPC נדבר על זה תכף, עוזר לעשות את זה. הדבר השני זה שהיסטורית קריפטו היה מסביב לנושא של לקנות ולמכור ביטקוין, אולי עוד כמה מטבעות, מסחר בעיקר. אבל עכשיו יש תעשייה אמיתית, מה שנקרא Web 3, של אפליקציות שחיות על הבלוקצ'יין, ואתה לא יכול להשתמש בהם, אלא עם איזשהו ארנק אמיתי on-chain, אוקיי? אתה לא יכול לעשות את זה עם בורסה סגורה, זה כאילו להגיד אני רוצה לגלוש באינטרנט, אבל יש לי רק AOL.com, אוקיי? אתה לא יכול לעשות את זה רק עם AOL.com, צריך איזשהו בראוזר, צריך איזשהו גוגל, דברים כאלה. אותו דבר פה, אם אתה רוצה לעשות NFTs, אם אתה רוצה להשתתף ב-Decentralized or Autonomous Organization וכו', אתה לא יכול לעשות את זה עם בורסה. עכשיו עברנו לתקופה איפה המונח של ארנקים הוא הפך להיות מרכזי וחשוב. במיוחד אחרי התאונות דרכים שקרו השנה. מה הבעיה עם ארנקים? וזאת הבעיה שאנחנו מנסים לפתור, זה כשאתה אומר לבן אדם, אוקיי, סבבה, אל תדאג, עכשיו אתה תהיה אחראי, עכשיו הכל יהיה אצלך. מה קורה? אתה אומר לו, את זה, ומה קורה רוב האנשים? הם לא יודעים איך לעשות את זה. זה דווקא די מפחיד. זה כאילו אתה אומר לו, הנה מזוודה של כסף, כן? זה לא חשוב כמה, אבל אתה תשמור את זה מתחת למיטה, וזה יהיה אצלך. אל תדאג, אתה אחראי על הדבר הזה. ויום אחד, אתה חוזר הביתה, הבית נסחף, ילדים שחקו עם המזוודה, עוזרת בית, זיזה את הדברים ואתה כבר לא רואה את הכסף. יש בעיות עם להיות אחראי על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לך. אנשים לא יודעים לעשות את זה. לא סתם עברנו דרך העולם הזה, ההיסטוריה של הבנקים. זה גם הסיבה המקורית שיש בנקים, אנחנו לא רוצים את האחריות הזאת. כי אנשים לא רוצים את האחריות הזאת, אבל קריפטו אומרת לא, זה הצורה לעשות את זה. לא רק זה, אנשים גם צריכים לעבור איזושהי חוויה די מזעזעת. אתה צריך להיכנס באיזשהו תהליך איפה בדרך כלל מבקשים ממך לשמור ולרשום 24 מילים. בדרך כלל המילים האלה באנגלית, רוב העולם לא מדבר אנגלית. צריך לרשום אותם שוב, בדרך כלל באיזשהו מסך מאוד קטן אם יש לך hardware wallet. ואז אומרים לך, תשמור אותם במקום בטוח, אף אחד לא מבין את זה. אז מה עושים אנשים? שמים את זה באיזושהי תוכנה לא בטוחה, או איזשהו פוסט-איט וזורקים אותו, והדבר הכי מטריקס ששמעתי זה ששולחים לעצמם באימייל את הדבר הזה, ויודעים כמה בטוח את האימייל, במיוחד אחרי כל ההקים שקרו בפסוורט מנאג'ר, דברים כאלה. אז זה לא עובד. ויש סיבה שעד עכשיו ארנקים לא הצליחו בגדול. זה כי זה מאוד מאוד מפחיד. זה מאוד לא נוח, וזה גם מאוד לא בטוח. יש ביליוני של דולרים שהלכו לאיבוד בגלל הדבר הזה. עכשיו, איפה אנחנו מופיעים במפה הזאת? אני זוכר כשאני גיליתי את קריפטו לפני כמה שנים, ניסיתי כל המוצרים האלה, אמרתי, מה, קריפטו הולך להיות חשוב, וזה המוצרים שאנחנו הולכים לחיות איתם. אין מצב, צריך משהו יותר טוב. עכשיו, זה הקל להגיד, אבל צריך למצוא איך. ואמיר, אתה זוכר, אתה ואתה אצלנו. כן. אנחנו התחלנו באמת מההתחלה, אמרנו, אם הנושא של המפתח הפרטית הוא באמת בעייתי, אם הסוד הזה שצריך לשמור הוא כל כך חשוב, אז מה אחר אפשר לעשות? והגענו עם רעיון מאוד פשוט, במקום שיהיה סוד אחד, בוא נבנה תהליך איפה יש כמה סודות, והסודות האלה לא מכירים אחד לשני. ואז, אם הולך לאיבוד סוד אחד, אז כל הכסף לא הולך לאיבוד. זה מה ש-MPC, Multi-Party Computation, מאפשר. זה תהליך מתמטי, קריפטוגרפי, מתמטי, שמאפשר לייצר סודות נפרדים, שכולם ביחד הולכים לעזור לשמור את הבטיחות של המערכת. זה מה ש-MPC, זה הרבה יותר מורכב מזה, אבל אני פה מפשט לחלוטין. וכשהתחלנו, היינו הארנק הראשון שעובד לפי התהליך הזה. עכשיו, מה זה כן מאפשר לבנות? וזה היופי של כל הדבר הזה, שאתה יכול לבנות מסביב לזה אפליקציה
ארנק, שמאפשר לך להיכנס בתוך המערכת, בלי לרשום, בלי לשמור, בלי לזכור שום סיסמה. שום סיסמה. זה אולי המערכת הראשונה בעולם, שהיא מה שנקרא passwordless לחלוטין. אתה מוריד אפליקציה, אתה עובר 3 שלבים של בטיחות, כולל אחד שהוא שחיקת פנים בטוחה מקומית, אנונימית על הטלפון, ובום, יש לך ארנק בטוח שאתה יכול לשחזר בכל רגע נתון, כולל אם הטלפון הולך לאיבוד. וזה, רק בעצמו, זה מהפכה. זה מהפכה בהשוואה לכל הארנקים הקיימים, רק לתת איזשהו מספר שהוא חשוב, היום זנגו זה ארנק שהוא די פופולרי, כמעט 800,000 משתמשים רשומים בעולם. בהיסטוריה של החברה לא היה משתמש אחד שגנבו לו את החשבון שלו, פעם אחת. ואם אתה הולך לכל חברה אחרת בעולם, בטוח אין להם סיפורים כאלה. עכשיו, המערכת הזאת אנחנו יודעים שהיא כבר עובדת, וגם מאוד מאוד נוח להשתמש בה. יש עוד חידושים שהבאנו אחרי זה, אבל זה החידוש הראשי, וזנגו זה באמת ארנק, מה שאנחנו מאמינים, הארנק הכי בטוח בעולם, כי הוא לא בנוי על סיסמה שאפשר לגנוב או לשכוח. מה בעצם מאפשר את הפיתוח של זה? היה התקדמות בעולם ה-MPC בדיוק בזמן שהתחלתם? בעצם מה היה ההתחלה של זה? אז כשהתחלנו, MPC היה מאוד מאוד ראשוני. לא המצאנו MPC. MPC היה קיים כבר 30 שנה, היו הרבה מאמרים והרבה ריסרצ'. מה שכן עשינו, היינו החברה הראשונה בעולם שלקחה את המונח של MPC ואת ריסרצ' מסביבו, והפכנו אותו למוצר אמיתי שכל משתמש בעולם יכול להשתמש בו. Okay? כל העבודה הזאת מהנייר עד האנג'ינירינג, זה התחומה שלנו, וגם הבאנו את כל הקוד הזה הוא open source, okay? אפשר לבדוק אותו, ודרך אגב גם אחרים משתמשים בו. מאז, MPC הפך להיות תעשייה. אנחנו כבר לא החברה היחידה. אם אתה הולך לעולם ה-institutions, כאילו בנקים ו-hedge funds ו-family offices, 90% מהקריפטו מובטח על יד טכנולוגיות MPC בעולם. והישראלים די מובילים בדבר הזה, גם בריסרצ', באקדמיה וגם בשירותים מסחרים. זה באמת הדבר שאנחנו הבאנו לעולם, שתרמנו לעולם. היום MPC זה תעשייה אמיתית. כן, יש כמה חברות ישראליות, אז Fireblocks שמאוד ידועים, הם גם התארחו אצלנו בפודקאסט בקרוב, הם מובילים את MPC ב-Institutions, חברת קרב נקנתה על ידי Coinbase. פייפל, סליחה. מי נקנתה? אז Unbound, סליחה, נכון, נקנתה על ידי Coinbase, והיא עכשיו הרשות הישראלית, בעצם מפתחים את Coinbase בישראל שם. נכון. אז כן, אז ישראלים מאוד מאוד חזקים ב-MPC. אוקיי, אז אנחנו אומרים ש-MPC בעצם בזנגו מחולק לשני חלקים. יש את הצד של השרת, שזה בעצם זנגו, ואת הצד של הלקוח. כל צד לא מכיר את החלק של השני, אבל אפשרי לשחזר את החלק של השני. בדיוק. מה קורה אם זנגו חס וחלילה נעלמת מהמפה? אז זה השאלה הכי גדולה, שגם על זה עבדנו הרבה, ועלה לנו, יכולנו לא לפתור את זה, אבל כן החלטנו מ-day one לפתור את זה. בנינו תהליך שהוא מאפשר, בלי העזרה של החברה, בלי העזרה של זנגו, לשחרר את הנכסים של המשתמשים, אם אנחנו חס וחלילה כבר לא קיימים ever, לא משנה מה הסיבה. שזה מסיבה חוקית או מסיבה טכנית, או לא משנה מה. מה עשינו? הבאנו 2 חברות שלא נמצאות באותו מקום גיאוגרפי, חברות מוכרות, okay? שיש להם את היכולת לעשות דבר אחד ודבר אחד בלבד. הם יכולים לשחרר קוד, שהוא, הקוד הזה שדרך אגב נמצא בגיטהאב, הוא מאפשר להגיד לאפליקציה שנמצאת בטלפון שלך, תשחרר את המפתח הפרטית משתי החלקים שנולדו בשביל לעשות את ה-MPC. ואז אתה יכול לקחת את הכסף שלך, ואז להוציא אותו החוצה. הם לא יכולים בשום פנים ואופן לעבוד כמו זנגו עבד, אוקיי? אבל הם כן יכולים לשחרר את התהליך הזה. עכשיו, איך התהליך הזה נבנה? כל רבעון אנחנו משחררים מה שנקרא הוכחות של חיים. הוכחות חוקיות והוכחות טכנולוגיות שאנחנו באמת פועלים. אם כל רבעון אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה, יש להם את המנדט לעשות את זה בצורה כמעט אוטומטית. זה אנושי, אוקיי? אנשים שבודקים את זה, אבל זה אוטומטית. עכשיו, למשתמש הוא לא צריך לעשות שום דבר. פשוט שומר את האפליקציה על הטלפון שלו, הוא מקבל את ההודעה שהתהליך הזה התחיל, ונגמר הסיפור והולך לאן שהוא רוצה. ולכן המשתמש אף פעם נמצא בכלא עם הכסף שלו. כן, זה הכי חשוב, זה נראה לי באמת שאלה מעניינת. אם אני תלוי בגוף כלשהו, אני לא רוצה שהכסף שלי ייתקע. וזנגו כן מאפשרים את זה. שאלה מעניינת גם, אז אמרת שהמפתח נוצר מתהליך של ביומטרי, של זיהוי פנים ביומטרי. ככה בעצם המפתח נוצר ומתחלק. עכשיו, מה קורה... לא בדיוק.
אוקיי. לא בדיוק. בוא אני אסביר, כי אני חושב שזה חשוב. כשאתה בונה את הארנק, ובדרך כלל זה ככה בכל הארנק MPC, מאחורי הקלעים, יש שני תהליכים שקורים. מה שנקרא Key Generation, היצירה של הסודות, אוקיי? איפה בצורה נפרדת נולדו שני, נקרא לזה שורות קוד, נפרדות לחלודית, במקרה שלנו, כמו שאמרת, אחד בטלפון, אחד בשרתים. זה תהליך אחד, Key Generation. בנוסף, מה שקורה, יש תהליך של Authentication, שמאפשר לזהות את המשתמש, שהוא בנוי משלושה שלבים של בטיחות. הראשון, שאתה נותן את האימייל שלך, זה יכול להיות כל אימייל, ואתה מקבל איזשהו Magic Link, אתה עושה קלינק עליו ואתה עובר לשלב השני, אתה נותן אישור לביומטריק של הטלפון שלך ולקלאוד שאתה בשליטה שלך. זה נראה ככה, זה נשמע מאוד מסובך, אבל זה מאוד מאוד מהר, זה טאפ אחד, ואז אתה נגישה ל-iCloud, לגוגל דרייב או לדרופבוקס. ושלב שלישי, סריקת פנים, שהוא אנונימי, קורא על הטלפון, הוא מאפשר לדעת שאתה באמת אתה, ואף אחד אחר לא יכול להיכנס בחשבון שלך, וזהו, אתה בתוך הארנק. לשחרר את החשבון, אותו דבר. אתה מכניס את האימייל, אתה נותן אישור לטלפון, סריקת פנים, ואתה אין. שני התהליכים האלה קורים במקביל. אז יש שאלה חשובה, אולי אתה כבר יודע מה הולך לשאול, מה קורה אם יום אחד אני בתאונת דרכים, או נשרף, או חס וחלילה, קורה לי משהו לפנים שלי, מה קורה עם הכסף שלי בעצם? אז שני תשובות לזה, בוודאי. אז קודם כל, בוודאי שחשבנו על זה. כן, בטוח. וחשבנו אפילו יותר מזה, אתה יכול להגיד, אוקיי, מה קורה אם האימייל שלי הולך לאיבוד? שמתי את האימייל עבודה, אני כבר לא עובד בחברה הזאת, איך אני יכול להיכנס בחשבון שלי? חשבנו על לפתח בשביל כל שלב של ביטחון במערכת, מה שנקרא fallback, פקטור נוסף. אוקיי? אתה יכול להוסיף עוד אימייל, אתה יכול להוסיף עוד קלאוד, אפילו 3 אם אתה רוצה, ועוד סריקת פנים שלו בהכרח אתה. אשתך, ילדים, הורים, שכנים, מי שבחרת. מה קורה? אם במקרה וחס וחלילה, או בוא נלך חס וחלילה, עשית כירורגיה, רצית לשפר את הפנים שלך, אתה רוצה להיות whatever, מישהו הרבה יותר טוב, אתה רוצה להיות ברד פיט, ואתה כבר לא ברד פיט. בלי לפגוע, כן. ופתאום זה לא עובד לך, כי יש לך טלפון חדש, רוצה לשחרר. מה אתה עושה? אתה קורא לאשתך, היא מגיעה, משחזר את החשבון בלי בעיה. עכשיו, אם יש לך עדיין את הטלפון, אתה לא צריך כל הדברים האלה. כל עוד יש לך את הטלפון, אתה עדיין יכול להוסיף את הפנים של עצמך שוב. השאלה שאתה שואל זה מה קורה אם הפנים שלי השתנו והלך לאיבוד גם את הטלפון. נכון. Okay? אז לא לשכוח את זה, אבל זו שאלה שאנחנו מקבלים כל הזמן, ובוודאי יש לנו תשובה לזה. נראה שכיסיתם הכל. השאלה שלי, אגב, זה מה קורה עם תאומים זהים? האם הם יכולים לפרוץ? אז שאלה מצוינת לכם. זה רלוונטי, כי כבר ניסינו בעבר את זה. כן. אפשר לספר את הסיפור הזה. אז הסיפור מצחיק, אז שאני עבדתי בזנגו, אז הבאתי את רון לבדוק את הזיהוי פנים, והוא הצליח להיכנס. חשוב להגיד שגם ניסינו את הזיהוי פנים של אפל, וגם לזה הוא הצליח להיכנס. נכון. אז כנראה שאנחנו דומים מדי, אבל כן. אבל, זה מאוד חשוב. זה רק הפנים. הוא צריך גם גישה לאימייל שלך, והוא צריך גם גישה לקלאוד שלך. נכון. זאת אומרת שאם הוא מגיע עם פנים די דומים, אוקיי? אבל אין לו את האימייל ואין לו את הקלאוד, הוא לא יכול להגיע לשלב הזה. כן. אוקיי? וגם אם כן, רוב הסיכויים, אני חושב שאח תאום זה רשע, זה משהו שקורה רק בסרטים, כלומר זה לא יותר מדי כאילו... זה תרחיש, זה edge case מאוד מאוד גדול. יש 1% תאומים רשעים בעולם שירצו לקחת לך את כל הכסף, אבל גם זה הוא לא יכול לעשות. אז זה יפה. אתה זוכר שכשהיית אצלנו עשיתי את המסכה הזאת בתלת כן, מימד. מסכת תלת מימד של אוריאל. מאוד מאוד מתוחכמת, כאילו הייתה הרבה כסף, טסתי ללונדון כדי לעשות אותה וכולי, שלמתי על זה הרבה כסף. זה לא עובד עם מסכות תלת מימד, זה לא עובד עם וידאו, הרבה אנשים ניסו לפרוץ במערכת הזו, ודיפ פייק ניסו, לא עובד, אוקיי? זה משהו די מתוחכם, ולא לשכוח שגם זה רק אחד מהפקטורים שמאפשר להיכנס בחשבון. אוקיי? מה הבעיה עם הארנקים הרגילים? יש לך רק פקטור אחד. נכון. זה ה-seed phrase. אם יש לך את הסיסמה הזאת, נגמר הסיפור. פה אצלנו צריך 3 דברים כדי להיכנס. אוקיי, זה MPC. עכשיו, אני בטוח שלאנשים שמכירים קצת קריפטוגרפיה וסוגי ארנקים, זה יכול להזכיר להם טיפה מה שנקרא מולטי-סיג. תוכל אולי להסביר מה ההבדלים ביניהם? כן, אז קודם כל מה זה מולטי-סיג? זה את היכולת, במקום לחתום לבד ולשלוח לבד איזושהי טרנזקציה, לעשות את זה יחד עם אנשים אחרים. כמה אנשים חותמים. Okay? אז זאת אומרת, בוא ניקח שלושתנו, okay? ואנחנו עכשיו נוכל להגיד,
ששניים מתוך שלושה צריכים לחתום את איזושהי טרנזקציה כדי שהיא תצא מארנק הזה לארנק אחר. זה מולטיסיג. עכשיו, זה נשמע קצת כמו MPC, אבל יש הבדלים מאוד משמעותיים. הראשון זה קודם כל, המולטיסיג הוא בנוי נטיבית בבלוקצ'יין רק על ביטקוין, וקצת על איתריום ו-EVM chains. מהרגע שאתה יוצא משם, זה מאוד מאוד בעייתי. אם אתה רוצה ללכת לכל הבלוקצ'יינים החדשים האלה, אין להם מולטי-סיג בילט אין. MPC הוא אגנוסטי לכל דבר. Okay? זה ההבדל הראשון. זה לא הכי חשוב. ההבדל השני זה שכשאתה חותם במולטי-סיג, בוא ניקח את הדוגמה שהיה לנו, 2 מתוך 3, כל אחד צריך לבצע חתימה ציבורית על הבלוקצ'יין. זה אומר שאתה אחד מגלה מי חותם, אתה אומר את זה בצורה ציבורית, שזה לא מאוד מאוד מכובד מבחינת פרטיות, ושתיים, אתה צריך לשלם כל פעם איזושהי עמלת רשת. אז זאת אומרת, אתה צריך לשלם פעם אחת, ועוד פעם. ב-MPC, אתה לא צריך לגלות מה שנקרא access structure, אתה 2 out of 3, מה שנקרא פה במקרה הזה 2 out of 3, אתה לא צריך לגלות את זה, ואתה לא צריך לשלם כל פעם איזושהי טרנזקציה. ולכן זה גם הרבה יותר טוב מבחינת פרטיות, וגם מבחינת עלות. ובגלל זה, MPC כל כך מוצלח באדופשן שלו בהשוואה למולטיסיג. אפשר להגיד, תתקן אותי אם אני טועה, אפשר להגיד שמולטיסיג זה סוג של טרנזקציה שונה, ו-MPC זה טרנזקציה רגילה, הצורה שהיא נבנית היא לפני בעצם שהטרנזקציה נשלחת. בדיוק, היא פרטית יותר, כן. ולכן היא זולה יותר. אוקיי, אז זה זנגו, זה מה שמיוחד בזנגו. איך אתה בכללי רואה את העתיד של ארנקי קריפטו? אני חושב שהנושא שהוא מרכזי לארנקים, הוא עדיין והולך להישאר סקיוריטי. זה נשמע כאילו פתרנו חלק מהבעיה המשמעותית, אבל זה לא הכל. יש עוד המון דברים, ואני אתן לכם דוגמה אחת. מה עושים עם ארנק? טרנזקציות, אוקיי? שולחים, מקבלים, וגם משתמשים באפליקציות בבלוקצ'יין, אוקיי? NFTs, משחקים, עכשיו יש אפילו אפליקציות חברתיות, כל מיני דברים כאלה שקיימים על הבלוקצ'יין. מה קורה כשהארנק מתחבר לאפליקציות האלה? אתה נותן אישור לאפליקציות האלה להשתמש בנכסים שנמצאים בארנק כדי לעשות ABC. מה הבעיה שיש פה? זה שהמשתמש הוא עיוור מול האישורים שהוא נותן. הוא לא יודע מה קורה. אפילו יש ארנקים שהם עושים את זה כל כך גרוע, שזה בלתי אפשרי באמת לדעת מה קורה שם, כי האישורים נמצאים במסך כל כך קטן ומתרגמים את זה בשפה שהיא ג'יברישית, ואי אפשר להבין מה קורה שם. עכשיו, מה קורה בפועל? איך זה מתרגם? שהמון אנשים עושים טעויות. ויש המון סקמים ופישינג שקורים בווב 3. עכשיו אתה אומר, אוקיי, not your keys, not your coins, אוקיי? זה המונח שכולם אומרים בצורה כמעט אורתודוקסית בתעשייה. הבעיה זה שזה לא רק זה, זה גם your keys, your problems. מהרגע שאתה מתחבר לאפליקציה שהיא לא בטוחה, אז אין דרך חזרה. אתה הולך לשלוח את הכסף, אתה נותן את האישור, סליחה. זה כאילו אתה אומר למישהו, הנה החשבון בנק שלי, במקום לשלוח לו $100, הנה הגישה לכל החשבון שלי, כך מה שאתה רוצה. אף אחד לא רוצה לעשות את זה, אתה רוצה באמת לשלוח רק $100, אוקיי? לא לעשות את הדבר השני שאמרתי. וזה באמת מה שקורה היום בעולם הארנקים. היום הארנקים הם כאילו רכב שאתה מקבל יפהפה, אוקיי? מאוד יקר, אבל אין לו ברקס, אין לו איירבאגס, אין לו car detection, ואומרים לך, תסתדר, figure it out. איכשהו אתה תסתדר ואתה נכנס ברכב, ומה קורה? בוודאי תאונות דרכים. איזה אנלוגיה מרשימה. אז הארנקים, העולם של הארנקים היום הוא נמצא ככה, וזה לא משנה מה שהארנקים הכי פופולריים יגידו לגמרי מבחינת סקיוריטי, הם כולם באותה מידה, הם לא מגינים את המשתמשים, ו-not your keys, not your coins הוא באמת your keys, your problems. עכשיו, מה הדבר שאני חושב שאפשר לעשות? זה להוסיף רמה של סקיוריטי שהיא מגינה לא רק את החשבון, כמו ב-MPC, אבל גם את העולם הטרנזקציות, Web3 Transactions. אנחנו הוצאנו ה-firewall הראשון בקיץ השנה, שנקרא ClearSign, הוא built in בתוך הארנק, לא צריך להוריד משהו אחר, שמאפשר לדעת מה הולך לקרות שאתה הולך להתחבר לאיזושהי אפליקציה, לפני שאתה מבצע את הפעולה. ואתה יכול להבין אם אתה הולך להיכנס באפליקציה בטוחה, או אפליקציה מסוכנת, או טרנזקציה מסוכנת. וזה מתרגם לך את זה בשפה מאוד מאוד פשוטה, עם אור ירוק, אור כתום, אור אדום. בגלל זה השתמשתי במונח של הרכב בלי ברקס. אבל זה באמת מה שהשתמשנו. אז אני חושב שזה אחד מהנושאים הכי חשובים, הכי קריטיים בתעשייה, לא רק לארנקים. יש עוד דברים במונחים של סקיוריטי שגם לא מטפלים בו, לדוגמה, מה קורה במקרה של מוות.
כאילו דיברת מה קורה אם זנגו מת, אבל מה קורה אם המשתמש מת. נכון. אוקיי? ואף אחד מהארנקים הוא בנוי לדבר הזה. עוד פחות הארנקים, איפה הסוד? הסיד פרייז הוא צריך להישאר אצל המשתמש, והמשתמש בלבד. אסור לתת את הסוד הזה לאף אחד, כולל למישהו שאתה מכיר. כי היום אתה מכיר מישהו, אבל אתה לא יודע מה הולך להיות מחר. אז איך מטפלים בבעיה הזאת? ויש עוד כל מיני בעיות כאלה, ואין לנו זמן להיכנס בפרטים, אבל העולם הזה הוא מאוד מאוד עמוק, ואנחנו רק בהתחלת הדרך. אנחנו לגמרי בהתחלה. העובדה שאתה בעצם מציין את זה, שאתה יכול לחתום על טרנזקציה בווב 3, ואתה לא יודע על מה אתה חותם, זה בג'יברי, זה מגוחך. זה דוגמה לזה, זה הרבה NFTs שנגנבו לכל מיני סלבריטאים, שהם לא באמת מבינים בווב 3. מישהו שולח להם משהו, בטרנזקציה אומרים, אתה תוכל להעביר את כל ה-NFTs שלך אליי, הם חותמים על זה וזהו. לא רק הסלבריטיז, גם אנשים שעובדים בתעשייה. לגמרי. זה מאוד עצוב, זה שגם אנשים שעובדים בזה, גם נופלים במלכודת הזאת. לגמרי. אז סופר הגיוני שיהיה מוצר שהוא יגיד לך בדיוק על מה אתה חותם, ואור אדום, אם הבן אדם שאתה חותם על הטרנזקציה, יוכל לקחת לך את כל הכסף. אתה גם מאמין בעובדה שארנקים לא רק ככלי ששומר לך את הכסף, זה גם יהיה האפשרות שלך לעשות לוגין לכל האפליקציות שיהיה בעתיד. סוג של תעודת זהות. לגמרי. זה סוג של בטפק שאתה מביא איתך, איפה יש בפנים כל הנכסים שלך, וגם את הזהות הדיגיטלית שלך. מה שיש לך זה מי שאתה, אוקיי? תגיד לי מה יש לך, אני אגיד לך מי אתה. זה באמת מה שקורה בקריפטו. ואתה יודע, זה יכול להיות כמה קוין, זה יכול להיות כמה NFTs. עכשיו יש הרבה נכסים שעוברים לבלוקצ'יין. יום אחד יהיו תעודות זהות הבלוקצ'יין, יהיו את התעודות שלך בלימודים. אוקיי? הנה היום עשינו בחברה, מה שנקרא זנגו אקדמי, איפה אנחנו מלמדים לעובדים החדשים, מה קורה בחברה הזאת. בסוף אנחנו נותנים להם תעודה, תעודה אמיתית שהוא NFT, שיושב בארנק, ויוכלו להשתמש לזה לא רק בזנגו, בעתיד, כהוכחה שיעבדו אצלנו. אז יש היום הרבה נכסים שעוברים לבלוקצ'יין, וכמו שאמרת, אתה תוכל להשתמש בארנק כחשבון שאתה לוקח איתך משירות לשירות, שמזהה אוטומטית מי אתה, מה יש לך, ומאפשר לך לעשות כל מיני דברים מהזיהוי הבסיסי עד טרנזקציות מתוחכמות. נשמע שהארנקים פשוט עומדים בלב של ווב 3 בבחינה הזאת. לגמרי. חוץ מהארנקים, יש איזה עוד נושא בווב 3 שבו אתה משקיע את הזמן שלך, חושב שהעתיד שלו באמת יהיה גדול? לא, כי אין הרבה זמן שנשאר לי. משהו שאני חייב להגיד זה שאנשים רואים את המוצר, בטוח יגידו, אוקיי, what's the big deal? זה נראה כזה פשוט, מספרים ככה פה למעלה, ציורים יפים, מסך אחד של קוינס, מסך אחד של NFTs, כמה כפתורים כדי לקנות, למכור, what's the big deal? אבל אי אפשר לתאר כמה זה מסובך, כמה זה מורכב, כמה עבודה צריך הדבר הפשוט הזה. אז לא נשאר עלי הרבה זמן, אבל תשמע, התעשייה הזאת היא מרתקת לחלוטין, יש כל כך הרבה דברים מעניינים שיש בתעשייה הזאת, רק בעולם ה-NFTs בכלל, היצירה, הסוגים של NFTs, השימוש. בוא ניקח דוגמה, השנה אחד מהדברים שהיה מאוד מאוד מרשים, זה לראות המותגים הגדולים שהם לא מותגי קריפטו. מדובר על חברות מאוד גדולות כמו נייקי ואדידס וסטארבקס ורדיט, שבאו ואמרו, אנחנו יכולים עכשיו מהיום לבנות קשר ישיר עם הלקוחות שלנו דרך איזושהי הוכחה לבלוקצ'יין. לא צריך חנויות, לא צריך אתרי e-commerce כדי להגיד לנו, או צריך אפל או גוגל להגיד לנו מי הלקוחות שלנו. אפשר לעשות את זה ישירות. סטארבקס עשו עכשיו איזושהי לויאלטי פרוגרם, העבירו אותו לבלוקצ'יין, רדיט זו טכנולוגיית אבטר שאתה יכול להשתמש בה, אבל גם למכור אותה אם אתה רוצה, וגם להחליף אותה עם משתמשים אחרים, והם ישתמשו ב-NFTs בזה. יש כל כך הרבה דברים שהוא הולך לעבור לעולם שאנחנו מכירים אותו, איך שאנחנו מכירים אותו, והולכים לשנות לחלוטין את הקשר בין המותגים או השירותים שאנחנו מכירים ואת המשתמשים שלהם. איפה הקשר הוא יהיה אוטומטית ישיר, איפה המשתמשים ייהנו כלכלית מהקשר הזה, איפה הם יוכלו להשתתף בתהליך היצירה. אז אני חושב שזה משהו די מהפכני, ואפשר לעשות פודקאסט רק על הדבר הזה. לגמרי. גם בעולם המשחקים קוראים דברים די מרתקים, אבל לא ייכנס לשם. נכון. נשאר לכם קצת טעם של עוד. אתה יודע מה מעניין אותי? אמרת באמת ש-NFT זה באמת ככה נכנס להרבה חברות שלא מעולם הווב פרי. אותי מעניין מה שקרה ברדיט, שרדיט ידועים כלא כל כך אוהבי NFT, וכל מה שרדיט עשו, זה לא כל, אבל הם פשוט קראו לזה דיג'יטל אבטרס, משהו כזה, ופתאום
משתמשי רדיט אוהבים את זה, כי הם הרוויחו קצת כסף, כי ברדיט נפתחו מעל מיליון ארנקים מהר מאוד. אם יש פה עדיין צריך משהו להגיד משהו, לא אוהבים NFTs, לא אוהבים NFTs, זה מאוד מהר, אבל יש אחד מהקהילות הכי גדולות של אוהדי קריפטו ברדיט. נכון. כאילו R, קריפטו-קרנסיז, R ביטקוין, R אתריום, יש מיליוני אוהדים, זה לא אנשים שהם נגד NFTs, יש חלק מאוד קטן, מאוד ווקלי שנגד NFTs, זה אחד, שתיים, זה קהילה מאוד מאוד גדולה, מה שכן, הם עשו את זה מאוד יפה, השתמשו באיזושהי שפה מאוד מאוד קלה, גם הפשיטו את כל התהליך הזה, לא היה צריך איזשהו ארנק, לא היה צריך איזשהו תהליך של מינטינג, לא צריך בכלל איזשהו קוין אפילו לעשות את זה, יכולת או לקבל את האבטר הבסיסי בחינם, או אפילו לקנות אותו עם כרטיס אשראי. שלא בטוח שאפל ייתנו להם לעשות את זה בעתיד, אבל זה היה קורה ככה בהתחלה. ועכשיו, מה הבעיה? זה שאנשים, אוקיי, בהתחלה זה יותר קל, אוקיי? אתה אומר, זהו, יש לי את ה-NFT שלך. אבל עכשיו מתחיל את הבעיה, עכשיו אתה רוצה להשתמש בזה לא ברדיט וממקום אחר. אז בגלל חסכת את התהליך הלמידה שאתה צריך לעבור בה, עכשיו אתה צריך ללמוד אותו. אתה צריך ללמוד איך עובד ארנק, אתה צריך ללמוד איך עובד בלוקצ'יין, איך עובד אופנסי וכל הדברים האלה. אבל זה בטוח איזה אחד מהדוגמאות הכי מוצלחות של איך ללכת מ-0 ל-1 בקיצור דרך. לגמרי. ואם חושבים על זה, אז רדיט הם נותנים לך ארנק שהוא קסטודיאל, כלומר הם מחזיקים את המטבעות. כן. תאורטית אפשר לשפר את זה בעזרת MPC. כי אז בעצם הם יחזיקו את ה... כן, הם יכולים בטוח לעשות את זה, בטוח הלכו לדרך הקצרה. כן. והזולה ביותר, לפתח משהו שהוא מרוכז, centralized, הרבה יותר קל והרבה יותר זול, מאשר משהו שהוא decentralized. זה משהו צריך לדעת, אבל בטוח בעתיד יעשו את זה. מה שכן, הם מאפשרים, וניסיתי את זה, וזה עובד מצוין. אתה יכול להוציא את ה-NFT שלך לארנק כמו של זנגו, ואז לעשות מה שאתה רוצה איתו. אז את האפשרות הזאת הם נותנים לך. אתה מבין שהם עושים את זה בצורה שהיא לא קונבנציונלית, כי כשאתה לוחץ על הכפתור סנד, אתה צריך לחכות שזה יוצא מהמערכת שלהם ושעובר לבלוקצ'יין, כשזה צריך להיות מיידי בדרך כלל. כן. אבל בסדר, זה רק ההתחלה ובטוח שזה ישתפר. לגמרי. אז אוריאל, הזכרת מקודם את כל הנפילות של FTX וכל מה שקורה בכללי עם הצניחות. נראה שאנחנו בסוג של משבר. לא רק בקריפטו, גם בכללי. גם משבר כלכלי בכללי. אתה רואה אותנו יוצאים משם בזמן הקרוב, מה התחזיות שלך? אז התחזית בדבר קצר היא לא כל כך אופטימית. אני חושב שאנחנו, כמו שאמרתם, באמצע משבר מאוד מאוד רציני ועמוק. אני לא בטוח שאנחנו בהכי עמוק שאפשר, אבל די קרוב להכי עמוק שאפשר. זה קריפטו ווינטר אמיתי, חורף אמיתי. כנראה שנה הבאה הולך להיות שנה לא טובה גם כן. זה הולך להיות שנה קשה, לא רק בקריפטו, בכלל בכל התחומים, בכל כלכלה, וזה מה שכלכלים ברחבי העולם אומרים. אני לא מספיק חכם כדי להיות יותר חכם מהם, אבל זה מה שהם אומרים בצורה די חד משמעית, וכנראה הסימנים נמצאים שם. הפד רייטס ממשיכים לעלות, האינפלציה נמצאת שם, יש הלוואות מטורפות מכל הממשלות שהם צריכים להתמודד איתה, יש עדיין אי ודאות על הסוף המלחמה שיש באוקראינה, יש עדיין מלא דברים לא טובים שקורים בעולם. אז אני חושב שנה הבאה לא הולך להיות טובה. עכשיו, איפה הגוד ניוז, איפה סוף המנהרה ואיפה האור? זה שבאותה תקופה יש עכשיו עדיין המון כסף שהוא מושקע בתעשייה. יש המון מפתחים שבונים דברים די מגניבים. יש קהילה שהיא מאוד רזיליאנט, שאלה שנשארים מאוד מאוד אופטימיים לגבי העתיד, וכל האנרגיה הזאת, כל האנרגיית הבנייה הזאת הולכת להתרגם במשהו שהוא הרבה יותר חזק, הרבה יותר בטוח, והרבה יותר שימושי ממה שהוא היה אי פעם. וכשנגיע לסוף המשבר העולמי, למשבר הכלכלי הכללי הזה, אז קריפטו בעיניי הולך לחזור במרכז של הבמה. אני חושב שיש המון מותגים, גופים, בנקים, ממשלות, שירצו להשתמש בזה הרבה יותר מקודם. השטח הרגולטורי הולך להיות גם הרבה יותר בטוח, ואז מעלה אנחנו נוכל לבנות משהו מעניין. אוקיי, אנחנו נסגור בנימה האופטימית הזאת. אוריאל, זה היה מרתק. איפה נוכל למצוא אותך ברשתות? לא מאוד קשה למצוא אותי, כי אני די פעיל ברשתות, במיוחד בטוויטר. בטוויטר, קודם כל, @zango, זה החברה, והאתר שלנו זה zango.com, מאוד פשוט למצוא אותנו. אני גם נמצא בטוויטר, זה @urielohayon.com, ואם אתם לא יודעים, תשתמשו OURIEL איפשהו, גוגל או whatever, בדרך כלל אני מופיע ראשון. בלינקדאין יש לי תמונה של פינגווין, נכון, שזה המסקוט של החברה, אנחנו מאוד אוהבים את הפינגווין שלנו, וזהו. טוב, מעולה. תודה רבה אוריאל. תודה רבה. תודה לכם.
הגענו לסיום הפרק עם אוריאל אוחיון, מנכ"ל זנגו, ודיברנו על FTX ועדכונים למה שקרה שם, משם גלשנו לארנקים, זנגו, מה מייחד את זנגו, השימוש בקריפטוגרפיית MPC, Multi Party Computation, דיברנו על ההבדל בין MPC למולטיסיג, על התפקיד של ארנקים בעתיד, ובכללי על המצב של הקריפטו לאור כל מה שקורה. ושמחנו מאוד לארח את אוריאל. תודה לאמיר. תודה רבה. ואני הייתי רון, אנחנו היינו Proof of Talk, פודקאסט על בלוקצ'יין ומטבעות דיגיטליים בעברית. אל תשכחו לעשות לנו לייק בעמוד הפייסבוק, Proof of Talk, וכמובן להצביע לנו בתחרות פודקאסט השנה. ושוב, מעריכים את זה שאתם איתנו לאורך כל הדרך. ונתראה בפרק הבא. לילה טוב. לילה טוב.